ל"ג בעומר, הנה, בא. כתבה ריקי זקן. אש דולקת, אש צוחקת, להבה עולה יורדת. שמאל ימינה, מתנדנדת. להבה חביבה, ל"ג בעומר, הנה, בא. להבה עולה לה, והאש גדולה. אש בוערת, אש רוקדת. עוד קרש, עוד קיפן, לנדורה. להבה עולה עולה, והאש גדולה. להבה עולה עולה, ל"ג בעומר, חג נפלא. סביב המדורה, כתבה ריקי זקן. סביב המדורה לפעמים אני רוקד, לפעמים רק יושב מתבונן בה באש. סביב המדורה אני מתרגש, בתוך האש דולקים צבעים. סביב המדורה לפעמים אני חולם, והאש מחממת, האש מהירה, נעימה ושותקת, שורפת את כל מה שלא צריך. סביב המדורה עשירה, ואנחנו צוחקים. סביב המדורה לפעמים אנחנו מתחבקים. האש השקטה, כתבה ריקי זקן. ככה האש היא דולקת בלט. דולקת בשקט, מטיטה כל דמיון בצבעים. מעלה חיוך על הפנים. ככה האש היא שקטה, כולנו סביבה, יחד איתה. כולנו סביבה, מביטים בליבה. כזאת היא האש מרהיבה. ככה האש היא שקטה, רק בתוכה סוערים הצבעים. אדום וצהוב מתערבבים, אור כתום עולה לכוכבים.
היום האש הולכת לשם כשאנחנו הולכים. ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. ל"ג בעומר, ואני מתרגש, היום מתבונן מקרוב באש. אניח במדורה עוד קרש. והעשן יעלה שחור מתוך כתום, וכולנו נרגיש את החום. אני מתרגש, היום אתבונן מקרוב באש. בתוכה נחים תפוחי אדמה בשורה, מתרככים בתוך קליפה שחורה. האש יודעת לחמם, האש יודעת לבשל, האש שמחה, תועלת. עוד מרשמלו על שיפוד, מוכן לו הכיבוד. וכולנו מוכנים עם שיר ומנגינה. היום נתבונן מקרוב באש, נניח במדורה עוד קרש ונתרגש. האש, כתבה ריקי זקן. צבעי האש באים, צבעי האש עולים. אל על, אל הכוכבים. להבות שולחות גיצים. נוצצים אל על, אל הכוכבים. סביב מדורה כולם שרים. צבעי האש באים, צבעי האש עולים. מדורת ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. ל"ג בעומר, מה בוער? המדורה. האש עולה עולה, והמסיבה מתחילה. ניצוצות מתפזרים באוויר הקריר, והמדורה מחממת, נדלקת. והאש עולה עולה, והמסיבה מתחילה.
צבעי האש, כתבה ריקה זקן. צהוב, אדום, כתום, צבעי האש דולקים היום. נצא הלילה, נאיר את הלילה במדורות. מעגל של אבנים סידרנו, קרשים בפנים העמדנו. אש הדלקנו, אש גדולה, ל"ג בעומר, חג נפלא. סביב המדורה יושבים, עוד קרש, עוד ענף, מוסיפים. צבעי האש דולקים. צהוב, כתום, אדום, אשם בכל מקום. מדורה דולקת בצבעים זוהרים, צבעי האש אל השמיים דוהרים. צהוב, כתום, אדום, צבעי האש דולקים היום. החיוך שלך, כתבה ריקי זקן. תראה את החיוך שלך, איך הוא זורח. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא פורח, מטיב לסביבה, מעורר אהבה. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא מאיר, מנצח על התא, פוצח בשיר. החיוך שלך שווה, החיוך שלך שווה. כתוב לך על המצח, אני ילד אוהב. Thank you.